שלום חברים, שלום לכולם. היום קיבלתי עוד משלוח, כנראה שהגיע אליי המסוק שדיברתי עליו באנבוקסינג האחרון שלי, או אם להגיד נכון, קוואדרוקופטר. מקווה שאני אומר את זה נכון. אז בואו נראה בעצם מה זה. אנשים התחילו לרשום לי, למה אתה כל חבילה, גם אם זה חבילה קטנה אתה פותח עם סכין, כאילו זה קצת מוגזם. חבר'ה, פשוט התרגלתי לצלם ככה סרטונים, התרגלתי לפתוח ככה משלוחים, זה לא... זאת אומרת, ככה זה יהיה. הנה הקוואדרוקופטר שלנו, ענק, פשוט עצום, בגודל של מזלת. הנה חברים, בבקשה, זה הקוואדרוקופטר שלנו, שעלה לי 18 או 19 דולר, אני לא זוכר. חבילה, דרך אגב, אריזה די יפה, אפשר גם להביא כמתנה. בואו נראה אם יש לנו פה עוד משהו. הנה עוד משהו, הזמנתי נראה לי גם מנוע חילופי, אבל נראה לי שהזמנתי גם סוללה, או שאני טועה. טוב, אני אבדוק את זה אחר כך, זהו, אין פה כלום. בשקית אין לנו כלום. בואו ניגש לצעצוע עצמו, בואו נפתח את זה. איך פותחים את זה? זה נראה די נחמד, אני דרך אגב רוצה להתחיל להזמין צעצועים יותר רציניים, אבל קודם כל צריך להתחיל עם משהו קטן כדי להבין איך זה עובד, מה מומי. זה השלט שלנו, ענק, גם כן ענק. זה המקום לסוללות, סוללות כמובן לא מגיעות בתוך האריזה. אוקיי, זה השלט, יש פה כמה כפתורים, אחרי זה נראה מה כל כפתור עושה. פה יש לנו הוראות הפעלה באנגלית דרך אגב. מה יש לנו פה עוד? יש לנו פה עוד משהו, שנייה, כנראה זה כבל לטעינה. ככה, יש לנו כבל לטעינה, כבל USB להבים, ואת המסוק עצמו. גם כן מסוק באמת ממש קטן, אבל חברים, זה טוב שהוא כזה קטן. קודם כל אפשר להשתמש בו בבית ולא לפחד שזה ישבור משהו, שזה, לא יודע, יעשה איזשהו נזק לדירה, וגם אפשר להשתמש בו בחוץ. זה המסוק, מרגישים ככה שהוא בנוי טוב, זאת אומרת לא משהו זול, דווקא מרגיש ביד מאוד מאוד נחמד. זה המסוק, זה הכפתור on off. פה אנחנו מכניסים את הכבל של הטעינה. אוקיי, וזהו חברים, בינתיים אני הולך להביא סוללות ונראה איך הוא עובד בקטנה, איך הוא עובד בבית. טוב חברים, הכנסתי את הסוללות, קצת שיחקתי איתו בסלון. חבר'ה, דבר מדהים, לפחות ככה לפי הרושם הראשוני. הוא מאוד חזק, קשה לשבור אותו, הוא נפל לי כבר המון פעמים. השלט מאוד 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 רגיש, קשה להתרגל אליו, אבל אני מאמין שקצת תרגול ויהיה בסדר. בואו אני אראה לכם בעצם איך זה עובד. פה מדליקים, פה יש לנו כפתור הדלקה, יש פה גם מנורות, שככה בחושך זה נראה יפה. ואז בעצם זה כפתור שבעצם אחראי על ההמראות. דקה, הוא עדיין כנראה לא הסתנכרן עם השלט, לוקח לו קצת זמן להסתנכרן עם השלט. בואו נראה. הנה הסנכרון מוכן. אאוץ', כמו שאתם רואים, קצת צריך קצת להתרגל כדי לשלוט במסוק הזה. סך הכל קוואדרוקופטר נחמד, צעצוע מאוד נחמד ומומלץ לילדים קטנים. שוב, בגלל שהוא קטן קשה לעשות איתו נזק. בסקירה מלאה אני אצלם לכם כמה טיסות בחוץ, ואני אספר לכם איך בכלל, זאת אומרת, איך ההתרשמות ממנו בכללי.
בינתיים זהו חברים, בכך אנחנו מסיימים את האנבוקסינג הזה. תודה רבה שצפיתם בווידאו, לא לשכוח לשים לייק, לעשות מנוי, לשתף את הווידאו. אם יש לכם שאלות, לרשום למטה. תודה רבה, להתראות.